שלום, כאן גלעד אלפר, מספר 2 ברשימת זהות לכנסת. אם אני חייב לבחור מילה אחת שיכולה לתאר את המצע הכלכלי של מפלגת העבודה בראשות אמיר פרץ, המילה הזו היא בוז. זהו מצע כלכלי שמבטא בוז עמוק למשקיעים ויזמים, לבעלי עסקים, לכל מי שמרוויח משכורת יפה, לעובדים חסרי כישורים הנמצאים בתחילת דרכם, ולכלל ציבור משלמי המיסים שעובדים במגזר הפרטי. אם אני חייב לתאר את המצע הזה בשתי מילים, המילים האלה יהיו אנטי-חברתי. קשה לחשוב על מצע שיכול לפגוע בצורה יעילה יותר בעניים, במעוטי היכולת, וכאלה שמנסים לשפר את חייהם. אחד המקורות שאמיר פרץ מצביע עליהם למימון התוכניות האנטי-חברתיות שלו, הוא כמובן עושק העשירים. הוא מציע למשל העלאת מס רווחי הון ב-5%, הגדלת המס השולי ל-57% על הכנסות מעל 44,000 שקל, וכך הלאה. במדינת ישראל כבר היום, מס הכנסה הוא מאוד פרוגרסיבי. שני העשירונים העליונים מממנים 90% מסך מס ההכנסה בארץ, אבל בני פרץ זה כנראה לא מספיק. מדרגת המס העליונה עומדת כבר היום על 50% למי שמרוויח מעל 54,000 שקל. מה שאומר שאם מתחשבים במה, מיסי דלק ומיסים אחרים, אותם אנשים משלמים יותר מ-60% מהכנסתם כמיסים למדינה. אז מה לדעתה של מפלגת העבודה זו רמה שבה אדם באמת משלם את חלקו ההוגן לחברה? 70%, 90%, 100%? ברור שאף אחד לא ירצה לעבוד קשה רק כדי להעביר חלק כל כך גדול מהמשכורת שלו לממשלה. אך מה שלא ברור הוא מאיכן שואב פרץ את הסמכות המוסרית בכלל לחשוב על גביית סכומים כאלה. כאן נכנס לתמונה הבוז שהזכרתי בראשית דבריי. סוציאליסטים מתאהבים אנשים שמרוויחים כסף רב, ומדמיינים לעצמם כי בוודאי השיגו אותו במרמה או במזל, ולכן אין להם זכות אמיתית על כספם. חריצות, כישרון ואינטליגנציה לא נכנסים בכלל למשוואה מבחינתם. מסקרן לדעת מה חושב פרץ על עובדים בנמל אשדוד או בנתב"ג, שמרוויחים עשרות אלפי שקלים, כאשר הדבר היחידי שעומד לזכותם זה היכולת שלהם לגרום הרבה נזק במקרה של שביתה. מי זכאי יותר למשכורת הגבוהה שלו? מהנדס מבריק בחברת הייטק או מנופאי בנמל אשדוד? אני באמת תוהה מה פרץ חושב על זה. הקיצר, די לפופוליזם, מצביעים זהות.